התחלנו לעשות סרטון, בסדר? טוב. אנחנו עושים מה שעשינו עם דודיק, אוקיי? טוב. עם הראש כמו מפגרים? כן. מי שולח הודעה? מי שולח הודעה כשאני עושה סרטון? מי זה? מה זה, לא רואים טוב, רואים מטושטש. לא, זה לא קורה. בלוגרית! הנה היא, אתם רואים אותה? בלאט! והנה האימייל שלה! לא רואים את האימייל, יש לך מזל. יש לך מזל! יואו! שתהיה בשקט, עכשיו נקלל אותה ולא נשלח, ככה שהיא לא תדע. טוב. שנייה. תגיד לה. יא שמנה. הנה. אבל אני לא אשלח לה. למה? כי זה לא יפה. כן. טוב, עכשיו נגיד לה לא להפריע. אל תפריעי לי כרגע. אני עושה סרטון. בלאט! כיסל. כיסל! טוב. הבנת איך עושים את זה? כן. כך. אז תחכה. שנייה. אני אדליק. מוכן? תפסיק לצלם את המסך. תעשה ככה עם היד, אתה יודע. נעשה סרטון בלעדייך. מוכן? כן. תגיד שאני לא מצלם. כן. כן, מה הקטע? אתה חוזק מדבר ראשון פה. כל הקטע שאנחנו לא יכולים לבדוק עכשיו. תדליק. מוכן? יאפ. אוח, זה לא כמו... זה לא כמו בסרטים. טוב. רגע, זה לא סתם אחת? אקשן. כמו אקשן, בלי, תלחץ פליי כבר, נו. אני הבמאי. טוב. לא יודע שלא רואים אותי. טוב, לא. יאללה! 3, 2, 1. 3, 2, 1, 4, 10, לא, אני... טוב, זה מוכן? כן, טוב. זה לא סרטון מטומטם, צריך לעשות פליי. אוח, ככה אי אפשר? צריך לעשות, לא. טוב, יאללה. מוכן? כן. 3, 4. יופי. זוז, אל תזוז. עם הראש שמאלה, עם הראש ימינה. אל תסחף עם הידיים. טוב, אבא. סוטה. סוטה. מההתחלה. אתה גרמת לזה? לא, נתחיל משמאלה ואז ימינה. טוב? איזה קליק בצבא. טוב, מוכן? מה עכשיו? What you want now?
טוב, טוב, טוב. אני מקווה שזה יהיה בסדר, אבל למקרה ננסה עם סגנון מוזיקה אחר. ככה שתעקוב לפי הקצב, ואני, אם זה איתי אז זה... איפה זה... ג'ימי מור. אומייגד, מה זה ג'ימי מור? לא. On the floor. זוכר? מה שהיה, משהו פה? גדעון. זה אתה שלחת. יאללה, גדעון. לא, יש לך לי. נו, ואתה שלחת לי. אתה יודע שאנחנו מצלמים עדיין. יאללה. Get it on the floor? Get it on the floor. טוב, מוכן? Let's get it on. We don't give a what, what. We don't give a what, what. Get it on the floor. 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 What? You don't want to party when your ass gotta go. What? You don't want to party when your ass gotta go. What? You can rock. אבל זה לא ככה, זה כמו במלכת שבעה שהם רוקדים ככה. נאנטן ברה. וואי, בוא נשים את זה בזו. אני חושב שזה איתן אצלי. אתה חושב? כן. חגו שנייה. וואי, אפשר אתם תאהבו. איך קוראים להם? אני לא יודע, אין לך את זה בפייבוריט? יש לי את זה בבלוג. בלוג, כנס לבלוג. כן, חוט, רגע, עזבו שיש לנו אינטרנט הכי טיפה בעולם. עוד קצת זמן. בינתיים שומר מסך. תרזי. איפה אני אמצא את זה? יוח, בא לי אקסל עכשיו. שקט. לא, אחו שרנו אותה בא לי אקסל. או, הנה זה. אה, נראה לי זה לא נפל. בלי, תפסיקו להתחבר. אתה יודע איזה נפל? אתמול ראיתי את זה עם קצה. אז אתמול ראיתי את זה? כן. אבל זה עכשיו לא איתן. תסתכל, תסתכל, אני מניאקים עכשיו, זה איתן, זה עכשיו איתקה. תסתכל, קבל. טוב, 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 תעיף את השומר מסך, תעיף את זה. טוב. חזרנו. מוכן? רגע, אני צריך לטעון את זה, תעיף את האימיול! לא מעיף את האימיול! וואו, בובס, וואו. בובס. וואו, עכשיו עד שתשחל. טוב, נתחיל. אני לא מעיף את האימיול, אני מור... נו. מוכן? כן. רגע, רגע, שיתרלך מפה, אני לא רוצה. לא, לא, לא. לא עם הראש, עם הכתפיים. טוב. טלוש חובב את הפוטים. נחשם, אה... טוב. בלפדן בתחת. יואו, זה חלה. טוב, נצטרך מוזיקה אחרת. מה אני רשום? סימן שאלה. טוב. יואו! אתה יודע כמה זמן אני אעלה את זה ליוטאב? לא, איזה גנב. היה עוד אחד, שנייה. איזה גנב מצרי. בתוך המחשש. אני עדיין לא יודע. טוב. לא אפשר עבודה של... איזה זה? איזה זה? תביא את המאפרה. דין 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 ד